ובכן רבותיי, נשארו לנו 3 ימים ליום חג הסוכות. התורה אומרת, חג הסוכות תעשה לך 7 ימים. ובכוונה מכוונת, כוונת מכוון, כך אומר המדרש, כתיבה אותנו בחודש השביעי לחגוג 7 ימים תחת הצל שלו. ופסיקתא רבתי כותב שאנחנו כל 7 ימים האלה יושבים תחת צילו של הקדוש ברוך הוא. ועל זה נאמר אשר אמרנו בצילו נחיה. ויש לנו כמה ראיות מהגמרא במעלת ימי הסוכות, ובעיקר היום הראשון. בגמרא מובא במסכת ביצה דף למד, הגמרא מביאה דברי רבי יהודה בן בטרה. רבי יהודה בן בטרה אומר, מניין כשם שחל שם שמיים על החגיגה, זאת אומרת היו מביאים בית המקדש מי שהיה עולה ולא יראון פניי וקם, נכון? אז צריך לקנות איזה כבש או עגל, כל אחד כמתנת ידו, ושוחץ אותו שם. והחלקים שהולכים למזבח, הקרביים, החלק של הכהן, והשאר הוא בני ביתו חוגגים. ולא יראו פני רקם. זה נקרא קורבן חגיגה. והיא קודש. אסור לאכול אותה בחוץ. היא קדשים קלים. נאכלת הבעלים. אז חל שם שמיים עליהם, זאת אומרת שבהם קודש. כך חל שם שמיים על הסוכה. היום אין לנו קורבן חגיגה, אז יש לנו את הסוכה. יושבים בסוכה ואוכלים, ובלילה הראשונה למדנו בגמרא גזירה שווה ערב ערב, מבערב, שצריך לאכול. מחילה, אם לא אכפת לך, תשב פה, יהיה לך מקום, תסדר לו מקום. כן, כן. צביקה, מחילה. כן, זה המקום שלו. נו, נו. מחילה. למקומו הקבוע, מחילה, סלח. אז אמר, כשם שחל שם שמיים, ברוך הבא, צבי כהן, שם ישמרו וחייהו, שעושה רבות ונצורות למוסדות התורה פה בירושלים, עיר הקודש, והכל בצניעות. והוא הולך בדרכי אביו, אני הכרתי את אביו עליו השלום, יהודי משכמו ומעלה, הוא החיה את העיר טבריה. בזמנו, לפני 40-50 שנה, כמה שנים יש כבר שהוא היה, שהוא התחיל? 50? 50 ויותר. והיה שם סגן ראש העיר, והוא הרים קרנם של הספרדים, של כל שומרי התורה שם, והקים מוסדות, ישיבות, תלמודי תורה, ויצאו מקרבה רבנים גדולי תורה, אשריהם ואשרי חלקם, והיה, אני זוכר, בידי כמעט כל שבועיים מגיע לישיבת פורת יוסף בירושלים, אז להגיע מטבריה זה לא היה קל, דרך לא דרך, הוא מתייעץ עם מורנו רבי יהודה צדקה. היה מחבב אותו מאוד מאוד, אתה זוכר. אז ברוך השם, יפה כוח הבן מכוח הרב. יש מפרשים, מאיפה בא הכוח של הבן? מכוח האב. ויפה כוח הבן מכוח האב. ויש כמה פירושים בזה. אז ברוך השם שזכינו שצבי כאן איתנו. אז שמה אומר המסרת ביצה רבי יהודה בן בטרה שחל שם שמיים על החגיגה. זאת אומרת, גם מה שאנחנו אוכלים בלילה הראשונה, ולא רק זה, על הסוכה עצמה, הוא לא אומר על האוכל. הסוכה עצמה קודש. לכן כותב השאלה, אנחנו נוהגים כשנכנסים לסוכה לנשק את הדפנות.
ארבע דפנות אנחנו מנשקים אותם, והם קדושים, כמו המזוזה, כי זה מצוות עשה דאורייתא. ואנחנו שוכחים דבר אחד, תראה כמה תורחים אנשי ישראל אשריהם לקנות את ארבעת המינים. זה מביא משקפיים מיוחדות, זה מביא טלסקופ, זה מביא זכוכית מגדלת, זה מביא כל, זה כל מיני וסנטימטרים ומודדים ובודקים, וקדימה, אם יש קוירה, אין קוירה, אם יש שמה, יש להם ג'וק בראש שהאמצעי הוא לא, אולי לא, אולי לא כפול, וזה פסול. ואין דבר כזה, התיומת, זה נקרא התיומת, צריכה להיות תאומה. אז הם מחפשים עד שפוסלים את הלולב, ואי אפשר. ואנחנו לכתחילה קונים עם קורה, סגור. וזה ההידור שלו, זה, יש הרבה פוסקים שטוענים שזה ההדר של הלולב. כי למדנו הדר בכל ארבעת המינים. אז כמה כסף מוציאים כדי לקנות אתרוג, ואחרי זה לולב, והדסים, וערבות, מחליפים אותם כל יומיים. בכל זאת תדע שחל שם שמיים עסוקה יותר. מדוע? כיוון שארבעת המינים, אני מקיים מצווה מהתורה רק ביום הראשון, ורק בעצם ענענו הראשון. נטלתי אותם, כבר יצאתי לחובה. ואנחנו לא מברכים עד שניקח, נגמור את הברכה על נטילת לולב ושהיינו, ואז אני לוקח את האתרוג כדרג גדילתו ומצמיד אותו ללולב ומנענע. ברגע שעשית את זה, אפילו לא נהנעת לכל הצדדים. יצאת ידי חובה דאורייתא. שאר הימים דרבנן, סכנת רבן חנן בן זכאי. אבל סוכות לא כך. לשבת בסוכה כל השבעה ימים, שבע כפול 24. כתוב בתורה, בסוכות תשבו שבעת ימים. אז יש חובה לשבת בסוכה בימי הסוכות. לכן אמר רבי נעי, משבח אני את העצלנים שאינם יוצאים מבתיהם בחג. זאת אומרת, כמה שאדם כל רגע שיכול לשבת בסוכה, אתה יושב בחיקו של אבא שבשמיים. אין יותר מזה, זה יותר מבית הכנסת, יותר מבית מדרש. כמה מעלה הישיבה בסוכה היא עצומה מאוד, וכל רגע מקיים מצוות עושה מן התורה. אז זכינו, ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם, שהכל נהיה בדבר. רבי עקיבא אומר שם, בגמרא, רבי עקיבא אומר, אסורים בהנאה, סוכה ונויה, כל מה שיש בסוכה, כל שבעת הימים הם מוקצה. אפילו בחול המועד, שמותר למוקצה, אבל הסוכה קדושה ויש עליה קדושה. שנאמר, תעשה. וחג הסוכות, פסוק אומר, תעשה לך. תעשה לשון הווה. לא אמר, עשית לך סוכה, אלא תעשה. אז כל רגע ורגע, כאילו אתה עושה. וכך יש לנו הלכה, שמי שלא היה בביתו, נגיד בסוכות, והגיע ביום השני, השלישי, הרביעי, לא משנה. מתי שיהיה, יכול לבנות סוכה בתוך חול המועד, חייב. כי אחרת במה הוא יושב? וגם לישון שם. חייב הן לאכול, הן לישון. ויברך שהחיינו, הוא ברך ביום הראשון. אם לא קיים מצוות סוכה ביום הראשון, היה באונייה, במטוס, היה, אני יודע מה, רחב על איזה טיל או על איזה ענן, זה משהו אחר. אבל אם ישב בסוכה, בית חמי, בית אבי, בג'ידו, איפה שישב, יצא ידי חובה. שמעו קידוש ביום הראשון, בכל שהחיינו, שהחיינו חוזר על הכל. חוץ מארבעת המינים שהם מצוותם ביום, שנאמר, קחתם לכם ביום הראשון, ולא בלילה, כמו שופר. אז צריך שיהיה ביום. יש הסתפק רבי חיים פלאצ'י כותב, המאפסם מביא אותו הרב שדה חמד. היה מצב שנפגשו שניהם יחד, הגאון השדה חמד היה בטורקיה, והתפללו באזמיר. אזמיר הייתה עיר גדולה לאלוהים, מלא תלמידי חכמים היו שם. באותו דור, היה יותר תלמידי חכמים בעלי בתים.
והיה שם רבנו חיים פנאצ'י, שכוכבו דרך בכל העולם. ואיתו היה בדיוק השדה חמד. השדה חמד היה תקופה ארוכה הרב של האשכנזים. הוא יליד ירושלים, הוא ספרדי, רבי חזמים, חזקיהו מדיני, והוא הגיע לטורקיה. האמת היה קשור, הוא היה על גבול רוסיה-טורקיה, באי קרים. היית שם פעם? גם אני לא הייתי, אבל זה האי קרים. שם הוא היה הרב, והיה שולח מכתבים, זה תקרא בשדה חמד, עם מי לא התכתב, עם הגאון רבי עקיבא איגר, עם מי לא, אפילו פה בירושלים היה הרב מימון, כתב לו מכתב, הוא כותב לו תשובה, הוא מזכיר אותו, היה צעיר לימים, הרב מימון. אז בקיצור, השדה חמד היה ענק שבענקים. היו שם, ללא שנה רבה, מנהג הטורקים היה, בכל ימים נוראים, להתפלל מוקדם, מניין של תרח. אתה יודע מה זה מניין של תרח? מכיר? זה לפני זמן שחרית שלנו. בזמן עמוד השחר, היו מחכים שיגיע זמן ציצית ותפילין, והשתבח. אחרי נשמת כל חי, לובשים הטלית, ואז מתחילים יוצא אור. הם יוצא אור, עמידה, גמרו העמידה, חזרת השץ, צריכה את לולב. מה יעשו? מצד אחד, עלה השחר, זה נקרא יום, מקרה יומה. כך הגמרא אומרת, אבל השמש לא זרחה, למנקר יומה. זה לא ניכר שזה יום. להסתפקו ביניהם. האם לכתחילה בדיעבד, אם עשו כן, יוצא ידי חובה. אבל כאן, כמו שהיה קהל גדול, היה יותר מ-2,000 איש, כנסת ענקית. אבל בסוף ברכו על הלולב, בדיעבד זה, הם אמרו שזה בדיעבד. אז ברכו על הלולב. ונענו, צריך לענע בהלל, מה יעשו? ראשונה רבה, זה יום קשה, אחרי שלא ישנו כל הלילה, או מי יודע אם ביום ישנו. אז, כך כתב רבי חיים פנאצ'י, הרב שדה חמד. הרב שדה חמד כותב שהם ברכו, אומר אבל כתחילה בסוף מסקנה שלו, שלו, אז מחלוק את הפוסקים. בכל אופן, התירו למי שצריך לעשות את הדרך, או שעסוק בדבר מצווה, או בעל תפקיד ציבורי, יש לו תפקיד חירום, צריך ללכת לאיזה פעולת חירום או כל דבר אחר, כמו יש עוסקים בהצלת נפשות וכדומה, התירו להם. אבל לכל אופן, זה ביום, ורק יום אחד, שאר הימים זה רבנן. אבל סוכה לא כך, סוכה כל רגע אתה מקיים מצוות עשה. זה יוצא 300 פעמים בדקה, אני ספרתי. לקחנו שעון ועשינו בדיקה. 300 הברות אתה יכול להגיד בדקה אחת. תיקח ספר תהילים ותספור כמה מילים אתה אומר בדקה, אבל זה לא המילים, זה ההברות. למשל אמרת אברהם, 3. אברהם. וכן על זה הדרך. יצחק, 2. יעקב, 3. וכן על זה הדרך. אז תאר לך כמה מילים אדם אומר בדקה, תספור, ולפי ההברות שלו, כך מספר המצוות שהוא מקיים כל רגע שהוא יושב בסוכה. אז אם כן, מעלתה גדולה מאוד, וצריך להיזהר, הרב צרור אמור, מי היה? קראו לו? אבי אברהם סבא, עליו השלום. זכותו תגן עלינו. היה אביו של רבי יצחק, רבי יצחק היה חמיב של מרן רבי יוסף קארו, הוא סבא של אשתו. הוא כותב דבר מעניין בפרשת ראה, שם מובא עניין של חג הסוכות, קריאה של סוכות. ושמחת בהגיך, אתה ואשתך, בנך וביתך. ממשיך הפסוק ואומר, אחר כך והיית אך שמח. אומר, הנה כתוב פעמיים שמחה. הנה פעמיים שמחה, כבר יש לי בסוכות, וכתוב על חג הסוכות. חג הסוכות תעשה לך 7 ימים, וכולי ושמחת בחגיך, אתה ובנך וביתך, והיית אך שמח. אז על סוכות מיוחד, לך תראה בפרשת אמור, זה נקרא אותה ביום ראשון של סוכות בעזרת השם, שמה כתוב, לקחתם לכם ביום הראשון בעץ אדר, כפות תמרים בענף עץ ערבות ואבן נחל, ושמחתם
לפני אדוני אלוהיכם, התרביתך, הנה הוסמכתם, פעם שלישית. שלוש פעמים נזכר בחג הסוכות שמחה. ואילו שאר החגים, שהם פסח ושבועות, לא כתוב שם שמחה, ולמדנו אותם מהקש, ממה שהקישה התורה. סוכות ופסח ושבועות. נמצא עיקר השמחה בחג הסוכות. ושלוש פעמים שמחה. למה? אומר תדע שהוא שקול כנגד הכפרה. כנגד הכפרה. מה הכפרה? אתמול יצאנו מיום כיפור. ביום כיפור כמה דמעות ישראל הורידו? איזה תפילות התפללו? כמה תחנונים התחננו? כמה בקשות? כל היום כולו עמדו והיו דומים למלאכים ושרפים. וקראו סדר העבודה, ועשו כל מה שעשו. אז יוצאו ישראל מפחד, עדיין אנחנו בהלם של יום הכיפורים. הוא אומר, ודרך החוטא, שהוא פוחד מעצם החטא ומהעונש של החטא. אז בגלל שהוא כל כך פוחד, התורה שילשה שלוש פעמים שמחה עכשיו, בחג הסוכות, כדי שתהיה שמח, וזה פיצוי, על הצער ועל הפחד שהיה לך ביום כיפור. הוא כותב צרור עמור, פרשת ראה. אחר כך שלנו את זוהר הקדוש, פרשת תצווה. זוהר הקדוש, פרשת תצווה אומר, שאמר הקדוש ברוך הוא, אני יכול טעם בסוכה שלי. זאת אומרת, הסוכה שאנחנו בונים, זה לא שלנו, זה שלו. אני מניח אותם בסוכה שלי. ואני, אומר הקדוש ברוך הוא, ואני מניח אותם שם ומגן עליהם מכל צרה וצוקה. הוא אומר, ואנחנו, אחרי זה מה עושים? כדי להודות לו שהוא מושיב אותנו בסוכתו ומגן עלינו, פורס סוכת שלום עלינו ועל עמו ישראל ועל ירושלים. ירושלים צריכה במיוחד ברכה של שלום. כך אמרו המפרשים. אז שם את סוכתו, את פורס סוכת שלמה עלינו, ואז אנחנו כמחווה קונים את ארבעת המינים. וארבעת המינים רומזים אליו, אומר הזוהר, שהרי ידוע כל צמח שבעולם יש לו מלאך שממונה עליו, כמו שאמרו בבראשית רבה, אין לך כל עשב ועשב שאין לו מלאך שמכה עליו ואומר לו גדל. אבל ארבעת המינים זה לא תחת מלאך, אלא זה תחת השגחתו של השם יתברך, מה שהמדרש דורש. לולב נאמר כפות תמרים. למה כתוב אצל התמר? צדיק התמר יפרח. מי זה? הקדוש ברוך הוא. נקרא תמר. אחר כך ענף עץ אבות ופרי עץ הדר, זה הקדוש ברוך הוא. אז נאמר עליו שהוא האתרוג. אחר כך הדס, ראינו שהנביא אומר, ראיתי את השם והוא עומד בין ההדסים. הוא כבר שואל את מי להדסים? צדיקים, נמשלים להדס. אז גם ההדס רומז השם יתברך. ומה עם ערבה? אומר, אפילו ערבה כתוב, סולו לרוכב בערבות, ביה שמו ואלזו לפניו. אז אנחנו לוקחים בכוונה את הארבעה האלה. והארבעה האלה משגיח עליהם הקדוש ברוך הוא. אל תשימו לב להפקעת מחירים שמפקעים. אבל זה של הקדוש ברוך הוא, מגיע לכל אחד, לכן מועיל שאני אקח מהשני המתנה על מעט להחזיר ביום הראשון, ואני אברך עליו, ביום הראשון. ביום השני אפשר, תיקח גם לא מתנה על מעט להחזיר. ביום הראשון זה שכתוב לקחתם לכם, וקיים על כל מה שכתוב לכם, שלכם, כמו ציצית. עכשיו אם מישהו נותן לי תלית, משאיל לי, אני לא אברך עליו. אבל אם אני אומר לו, זה מתנה מעט להחזיר, אומר לי, כן, אני מברך, שנאמר, והיה לכם לציצית. שוב, כתוב לכם, לכם. אז כל מקום שכתוב לכם, צריך שיהיה משלכם. לכן, אומר, וארבעת המינים, אנחנו לוקחים משלנו, ואז מברכים, ומודים לו ושמחים איתו, כך אומר הזוהר. תאר לך, אתה עושה מעגל ורוקד עם הקדוש ברוך הוא, זה כמו בעולם הבא. וזה הסיבה, ממשיך רבי שמעון ואומר, שסוכות שונה מכל החגים. כל החגים, רק ביום הראשון אתה אומר,
הלל בברכה. שבועות אמנם אין חול המועד, אבל בפסח, אתה אומר ביום הראשון, היום האחרון, אבל בסוכות כל יום. למה? כי בסוכות אנחנו מודים לשם ומהללים אותו, שאנחנו כל הזמן שמחים איתו, הוא שמח איתנו כל רגע ורגע. זה לא איזה שעון, בשעה מסוימת הוא מבקר, ואחר כך הוא לא נמצא. כל הזמן הוא נמצא איתך, שבעה ימים. לכן כתב הגאון מווילנה, כמה קשה, המצווה הכי קשה בעולם, זה מצוות ושמחת בחגיך. כי התורה מחייבת אותנו לסמוך כל הזמן שבעה ימים. וזה לא יכול, קשה מאוד לבצע דבר כזה. כי במשך שבעה ימים, יש איזה שעה, איזה רגע, שאדם שומע איזה דבר עצב, או מישהו מרגיז אותו, או שחלילה וחס, יש איזה ויכוח, או יש איזה חילוקי דעות וכדומה. אז מצוי, אבל צריך להיזהר להישאר שמח. ממשיך רבי שמעון, מי שזוכר את מלחמת יום הכיפורים, לא תקום פעמיים צרה, איזה חג הסוכות קשה מאוד היה לנו, והיום צריכים לסמוך בכוח, כי היה אפלה והיה חושך וצל מוות, והרבה שגויסו ולא היה קשר איתם, חודשים עד חנוכה, לא ידעו מה איתם. היה נורא והיום, היו הרבה שהלכו ולא חזרו, כאן מהשכונה, מפה, הרבה מאוד, משפחות שלמות נהרסו בגלל זה. השם ירחם, השם ירחם על נשמתם, שבזכותם ישלח לנו את הגואל. אומר הזוהר עוד, פרשת צו. פרשת צו הוא אומר, שמי שיושב בסוכה שבעה ימים, מברך את כל שבעת ימי השנה. מה שבעת ימי השנה? השנה 350 ושסה, 380, 65. אלא אומר, כל יום כנגד יום. משל, ביום הראשון זה יוצא שני בשבת. כל ימי שני שלך מתברכים אם אתה יושב בסוכה. יום השני, יום שלישי, אתה יושב בסוכה, אוכל שם וישן שם. כל ימי שלישי של כל השנה, זה זוהר מפורש, זה לא איזה אדמו"ר כתב. זה זוהר. בפרשת צו, דף למד א', זכור. אז הוא אומר שכל אותם ימים, לכן יש לי את זה שבעה ימים, עד יום ראשון הבא, שזה הושענה רבה, ואז גם ימי ראשון מתברכים, הרי זה עושים שמחת תורה שמיני עצר. לא משנה כמה שאתה יכול, כמה שאתה יכול תתאמץ. אז גם לישון, לשים מזגן, היום יש מזגן נייד, יש שערי תירוצים לא ננעלו, יש סיבות לסיבות, אחד אומר שלו פיצושים, פשפשים, יש קולט פשפשים, מה שאתה רוצה יש היום, כל הסוגים. אז נכון, אסולין, נכון? טוב שאתה מאשר, יופי, הוא ממס הכנסה, זרו ממנו. אז אומר כל יום ביומו. ועוד יותר, אומר רבי שמעון, הוא ממשיך ואומר, תשמע, כאילו לא מספיק, אומר שבעת הצדיקים נמצאים כל הזמן. זה לא כמו שאנחנו חושבים, היום הראשון זה אברהם לבד. לא, איך אתה אומר בקבלת זה? באולוס ביזין, לעול אברהם הבא רחימה קדישה, ולעול אימה יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. בלילה השנייה, אתה אומר לעול יצחק הבא קדישה, ולעול אימה אברהם, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. וכן הלאה, בלילה האחרונה, נעול דוד מלכה קדישה, ונעול אימה אברהם, יצחק, יעקב, משה ואהרון ויוסף. אז כל השבעה, כל לילה נמצאים איתנו. יש בספר חמדת ימים, מביא דבר מבהיל. אומר שהרמז, זה תלמידו של רבנו הארי. הוא נחשב ענק שבענקים. מביא, הוא היה גדול גם בפסק וגם בקבלה. בקבלה לא היה כמוהו. כתב ספר השמות. כל שמות הקודש, מאיפה יוצאים, מה הם, כתב שם. אז הוא הרמז, רבי משה זכותה קוראים לו, עליו השלום, כתב תשובות, שוט הרמז יש. בן עובדיה מביא אותו על ימין ועל שמאל. ואיזה סברות, ואיזה חריפות, וחדות, משהו, פלא פלאים. אז הרמז עצמו היה יושב ללמוד עם תלמידיו בסוכה.
כל הזמן. כמו שרבי חיים פלאצ'י כותב, רבי חיים פלאצ'י כותב, אני הייתי לוקח את כל הספרים שלי, מניח אותם בסוכה. לא את כל הספרים, אי אפשר, ספרייה ענקית הייתה לו, אבל הספרים העיקריים שהוא יודע שהוא ילמד בהם, כמה שפחות לצאת מהסוכה. לכן הוא שאל אותי אם כל היום. אז הרמז היה יושב, פתאום ראה את אחד מתלמידיו שנבהל והחליף צבעים והתחיל לראות. אמר לו, מה לך? תקרא, והוא היה קורא. זה היה התור שלו לקרוא. ככה היו לומדים הספרדים. כמו אצלם בישיבה גם ככה היה. אתה יושב ליד הרב, וכל יום מישהו צריך להכין את השיעור, והוא קורא והוא מסביר והוא מבאר, והרב משלים משהו יחסיר. והוא צריך לעזור ולהסביר לכולם, שכולם יבינו. ואז ממשיך הלאה. אז היה לומד לפניו, ופתאום התחיל לראות והשתתק, התחיל גמגם. מה לא, מה קרה? הלו, לא יכול לדבר. מה קרה? אמר לו, אני רואה. מה אתה רואה? צועק עליו, אל תפחד. אמר, אני רואה את משה רבנו פה. אהרון הכהן. אמר לו, נכון, באיזה צד הם יושבים? אז הוא תיאר לו. אברהם יושב בצד דרום. יצחק אבינו בצד צפון, יעקב בצד מזרח. אחר כך יבוא משה, יושב ליד אברהם, הוא בצד ימין. יבוא אהרון, יושב ליד יצחק ומצד שמאל. אחר כך יוסף הצדיק יושב בצד מערב, ואיתו דוד המלך. אז נמצא רק יעקב לבדו כאן, בצד מזרח, וכאן יוצא בדרום אברהם ומשה, בצפון יושבים יצחק ואהרון, במערב יושבים יוסף ודוד יחד. לכן נקרא מערב לשון מעורב, פונים למערב בקבלת שבת. אז אמר לו, מה אתה רוצה? זה ברור שהם יושבים איתנו, רק אנחנו לא רואים. אתה זכית, כנראה למדת תורה לשם שמיים, ואתה מסביר אותה, לכן אתה רואה אותם. תספר לחברים שלך. אז סיפר להם. כך כותב את זה הרב חמדת ימים, כאן אדם ילמד מוסר השכל. שמעשה נורא, ידוע, עם רבי אברהם אנטבי. ואברהם אנטבי בעל אוהל ישרים, כי היה כמה אברהם אנטבי. היה קדמון, לפני 150 שנה, חיבר אוהל ישרים, יושב אוהלים, מה קרה? יהיה רצון בקרוב שמעשה עוד פעם רעידת אדמה בסוריה, נחרבו שם שני שליש מהבתים. ובעיקר בעיר חלב. עיר חלב נהרסה כמעט כליל. נשארו כמה בתים, משלוש יוצא אחד. וגם האחד הזה פצוע קשה עד קל, עד בינוני, כמו שאומרים. בקיצור, ואחרי זה, זה ידוע ערבית, אומרים הזה. הזה יענו, שמאי, תערב שהוא עד ההזה. הזה. זה רעידה, אדמה זזה. אז, ויש אחרי זה גלים, תמיד אחרי זה, יש עוד גלים, נמשך, ימים, שבועות, ושם זה נמשך. אז כולם ברחו, ישבו במדבר שם. יש מדבר ליד חלב, אני לא יודע מה המצב שלו היום, אבל אז היה מדבר, ישבו שם. ובנו להם אוהלים, וישבו. זה חכם אברהם אנטבי היה איתם שם, אמר, מה עושים אלה? בטלים ממלאכה? אסף את כולם, אלפי איש, לא יודע איזה קול היה לו. בלי רמקול, בלי מגפון, בלי כלום. והתחיל לדרוש להם דברי תורה. הלכות, אגדות, מדרשים, והכל בעל פה. והיה לו תלמיד שם, היה כותב את החידושים שלו. ואז לכתוב, זה לא כמו היום, אתה שולף את העת, הנה, ואתה שם את המכסה ומתחיל לכתוב. יש לך קולמוס וכסת של דיו, וצריך להטביל אותו ולהתחיל לרשום. אחרי אתה הופך את הדף, אתה לא יכול להידבק הכל, להימחק. יש ספוג מיוחד היה, שהיה, אני זוכר שהייתי ילד, ככה היה, עדיין היה דיו נובע. צריך לספוג את כל הדיו, ועד שהוא מתייבש, אתה הופך דף. או לוקח דף אחר, עד שיתייבש הראשון. וכן הלאה. אז כתב איזה ארבעה ספרים. עד היום יש אותם. יושב אוהלים, אוהל ישרים, אוהל אברהם, ועוד, כי הוא היה שמו אברהם. זו עליו השלום, היה נוהג בחג הסוכות, שמחה עצומה. והיו מלווים אותו, יוצאים בית הכנסת בלילה, לילה הראשונה, יוצאים אחריו, כל מחצית הקהל כמעט, אלפי איש. יוצאים אחריו, מלווים אותו בדרך.
ומצאו בדרך, והנה הרב הגיע לסמטה שהולכים לכיוון הבית שלו, שינה את הכיוון, והוא הולך מפה. אז הם הולכים אחריו, לא שואלים שאלות. המשיכו, המשיך ללכת, המשיך ללכת. אחד מהקהל חשב, אולי הרב טעה בדרך, מה קורה פה? אז אמרנו, חכם, תריק מן הון, יענו הדרך מכאן, אני לא בערף, אני יודע, אל תלמד אותי. השתק, זה היה מספיק לו. המשיך ללכת, המשיך ללכת, עד שהגיע לאיזה סמטה, עמד שם. אמרו לו, הרב, מה מחפש? אומר, אני מחפש הבית של ישראל חלק. ישראל חלק, הם לא אומרים קוף, חלק. וערב משיחה, ככה היה. הקוף שלהם דומה של המקנס. שמעת המקנס, אמיתי, אורגינל, עושה אורף. אז מה, עשה שם? ברוך תהיה. אז מהיום אני צריך לכבד אותך. בקיצור, זה העיר, כי היו קוראים לה ירושלים של מרוקו. זה מקנס, כולה תלמידי חכמים, הרמשש משם, כל גדולי ישראל, טולדנו ועוד. קיצור, זה עזרא אלחלא. מה זה עזרא אלחלא? הוא היה מספר, ספר, ספר אומן. בא אליו בן אדם, דקה וחצי, מקסימום דקה, 40 שניות, הוא כבר מסופר. מסדר לו את הפאות, הכל מה שצריך. וכן, אם צריך לסדר את הזקן, אני מסדר להם את הזקן, פאות, הכל. אז היה עובד, והיה לו אישה צדקת. הוא היה עם הארץ. מתפלל, אבל ככה, בקושי, מניח תפילין כל בוקר, מתפלל תפילה, לא יודע, אחת למעלה ותשע למטה, ואפילו לא מצליף. והיה הולך לעבודה. ועובד, והיו מלא אנשים באים אליו. כי אז הם מסתפרים כל שבועיים, לא כמונו. יש כאלה אפילו כל שבוע. חסידי סאטמר עד היום, כל שבוע תלך למקווה, יש שם גלח, יגלח אותך כל שבוע. את הראש, שעשה לך קלווסה. קיצור הדברים, זה הולך לעזרא אלחלא. הלך, נכנס לשם, הגיע לבית שלו, אמרו לו, הנה, כל הרחוב רעש, פניג'יל חכם, איפה הולך החכם? בית עזרא אלחלא. וואי. הגיע לשם, נכנס, ואשתו הייתה צדקת גדולה, היא הייתה הולכת לדרשות. חכמה גדולה, יודעת הלכות, יודעת הכל. ונותנת לו תמיד מוסר, שומרת עליו, שעשה הכל כדין וכהלכה. אז בקיצור, הגיע, פן עזרא, אז הוא ברח. אז איפה הלך? מתחבא. עכשיו התחבא, נכנס לאיזה מחבור. חיפשו אותו, אמר תחפשו אותו. אמר לאנשים, לכו תחפשו אותו. מה, זה בית לא שלנו. אז אמרה האישה, כן, הוא פה, עכשיו הוא שמע, הרב הגיע, נהיה רעש ברחוב, הרב הגיע לבית של עזרא אלחלא, מחפש אותו, אז הוא מפחד, הוא לא היה בית הכנסת. אז הוא ברח. הלך, חיפש אותו, מצאו אותו בארון של הבגדים, מאחורי כל הסמיכות, וזה טוב שלא נחנק, השאיר לו פתח לנשימה. יצא החוצה, אמר לו, תעל עזרא להון. הנה הסוכה, איפה הסוכה שלך? איזה סוכה ענקית, עשויה מגזעי עץ, ככה. עץ לא הומוגני, עץ אמיתי, יענו. טבעי הכל, אתה מרגיש שאתה בטבע, כאילו אתה בג'ונגל של קמבודיה. והנה, יושב שמה, רואה איזה סוכה, והקריה ככה הדלוקה. זה צלחת גדולה של שמן זית, ודולקים הנרות שם. ואיזה, ואל כיסא אליהו, מקום רחב, ומיטות ארוכות, מה אין שם? הכל. הוא מברך את האישה, אשרייך, שזכית, סיכנת וסידת. איפה עזרא? הגיע. הגיע המסכן כולו תחבושות. פנים חבושות, הידיים חבושות, האצבעות, הרגליים. שועדה. אז הוא אומר, מה אני אעשה מחכם? אני לא יכולתי לבוא בית הכנסת, היה פצוע. מה קרה? אז האישה לא רצה לספר, האישה סיפרה. אמרה, מה אני אעשה? אני צעקתי, עזרא, עזרא, עזרא. תפסיק ללכת לעבודה, תבנה סוכה. אמר, לא, אני פטור, מצאנה כל מיני פטורים. אנוס רחמנה פטרה, העוסק במצווה, פטור מן המצווה, ואני יודע מה, וכן עזרה הדרך. שערי תירוצים לא ננעלו. המשיך, המשיך ככה. הגיע אליו לחנות, נהיה חצות, צעקה עליו, עשתה רעש, אז הוא ראה שעושה לו בהדלה, שלא יהיה בזיונות, סיים, אמר די, סגור, לכו לספרים אחרים, הלכו לגויים, לא יודע לאן הלכו.
היא סגרה את החנות, לקחה אותו הביתה. יאללה מהר, הביאה לו את המעדר והמקוש והגרזן והפטיש, ואמרה לו, לך ליער, תביא עצים, מהר, עכשיו, חצות. חתך, והיא עומדת על ראשו, והוא שובר עוד עץ ועוד עץ, פתאום נפצע, אומרת לו, אין דבר, אשם גזלות, השני, אשם שפחה חרופה, אשם נזיר, אשם מצורע, תגיד כפרה, על חטא שחטאנו לפניך בבלי דעת, והתחילה לקרוא, יודעת הכל בעל פה, את כל סידור של יום הכיפורים, הוא ישר והפוך, עם פירושיהם, פירושי פירושיהם, והתחילה לומר איתו, והוא מסכן, וכל ניתז עליו עצים, אך כל רגע, אומרת לו, אין דבר, מצווה, פתאום נפל לו גזע על הרגל, כמעט נשברה הרגל, נפסעה מדממת עם הערב, והיא הייתה כבר תחבושות, הכל, היא הייתה אישה זריזה, ג'דאית, כמו שבעה גברים, שבע נשמות. קיצור הדברים, טיפלה בו כמו שצריך, ולקחה אותו לבית. אחרי שעתיים, נסע כל המסע עם עגלה, הביא לבית, והתחיל לבנות, ובנה את הסוכה, העמיד אותה תוך שעה, כל הסוכה הוקמה. והיא כבר כל הבישולים גמורים, הכל בסדר, הכינה כבר סדינים, פרוחות, קישוטים, אז לא היה סדינים כמו של היום, היה סדינים צבעוניים, שבסדין עצמו מרוקם, איזה מעשה חושב, כל מגילת אסתר זה קיר אחד שלם, הקיר השני כל צורת בית המקדש והכלים שלו, כך אומר הזוהר הקדוש אומר, מה היה לנו העיניים לראות? היינו רואים בתוך הסוכה את כל כלי המקדש, אחד אחד. והקדוש ברוך הוא מלמעלה מביט עלינו, מאיר לנו, אל אדוני ויאר לנו, ישרוחק ואבותים עד קרנות המזבח. ואז כל הכותלים, כולם מקושטים, היא שמה את כל הסדינים, הכל, בזריזות עצומה, הכינה הכל, בעוד יום. מה זה בעוד יום? בלילה, ואתה קום בעוד לילה, נותן את הרף לביתה, לחוק לנערותיה ולסוכותיה. בקיצור, הכינה את הכל, והוא מסכן פצוע, שלחה אותו להתרחץ. איזה התרחץ? יש לו איזה פיילה, נכנס בפנים, חממה לו מים, ויאללה, תרחץ, עכשיו זה שורף. אז חבשה לו את כל הפצעים, כולו חבוש, סוף חבוש לראשי, כמו שכתוב אצל הלוויתן. בקיצור הדברים, אז הוא התבייש, נשאר בבית להתפלל. פלל בבית, מה שאמר שמה ישראל, היא הקריאה לו את כל התפילה, גם התפילה של החג. אתה אומר, אתה בחרתנו, אומר אחריה, מילה במילה, מה יעשה? קיצור הדברים, אז אמר, ישב שם רבי אברהם, וישבו איתו החכמים. האנשים כולם בחוץ, עומדים לשמוע דרך החלונות, מה קורה? אמר לו, תדע, למה באתי אליך? אומר, אנא, אסמי אברהם, הוא הרב, שמו אברהם, אברהם אנטבי. אומר, אני יודע, אברהם אבינו, כל שנה אני רואה אותו אצלי בסוכה, וכבר בראש הרחוב הוא עומד לי. אני עברתי ליד הרחוב שלי, ראיתי אברהם לא שם. שאלתי המלאכים, פן אברהם אבינו? אמרו, הלך אברהם אבינו בית עזרא אלחלה, הבית של עזרא הספר. אמרתי, אני הולך אליו, כי קודם בא אליך, אחר כך הוא בא. עכשיו הבנתי, רציתי לדעת, מה עשית כדי שאברהם אבינו יבוא דווקא אליך. ואז בא אליו, אחרי זה אמרנו, עכשיו אנחנו יכולים ללכת הביתה, כי אברהם אבינו יבוא גם אלינו. האמת שהוא גם וגם, זה לא, אמר הזוהר כמדליק נר מנר, אברהם אבינו יכול להיות בכל המקומות כולם, זה לא, כמו אליהו הנביא. אם יש, שאל רבי יעקב צמח עליו השלום, תלמידו של רבנו הארי, איך יש ברית מילה? יש כעת, נגיד, ביום אחד, מי יודע, 50,000 בריתות. הנה, בבן פורת יוסף, בבית יולדות, אתמול, נלדו בבית יולדות אחד, 30 בנים זכרים. בן פורת יוסף. כולם זכרים. זה סימן אולי שהמשיח קרוב, כמו שהיה בזמן בית המקדש. את המקדש נבנה הרי בימים האלה. בחטא תשרי, נבנה בית ראשון, ועשו 7 ימים שמחה עד ערב סוכות, כמו שכתוב במלכים. וישראל אכלו ושתו ביום הכיפורים, מסכת מועד קטן, תפתח ותראה.
כסבורים העם שעשו עבירה שאכלו ושתו ביום הכיפורים. יצאה בת קול ואמרה להם, לכו לבתיכם לשלום. והגמרא אומרת שחזרו לבתיהם, וכולם הנשותיהם התעברו מהם, ולסוף 9 חודשים ילדו כולם זכרים. אז נודע להם, כך כתוב בפסוק, שברך שלמה את העם ואת החסד אשר השם עשה איתו. איזה חסד עשה איתו? אומר עכשיו מובן. כולם ילדו זכרים, מצאו נשיים טהורות וילדו זכרים. אז מהשמיים היה ביום חתונתו ויום שמחת ליבו. חתונתו זה מתן תורה, ויום שמחת ליבו זה בניין בית המקדש. אז ככה הייתה שמחה גדולה. אז מכאן אדם ילמד מה עושה לנו העניין הזה של ה... ועוד יותר. ידוע שגם בסוכה אדם רוצה לבקש איזו בקשה, לבקש בסוכה. שבקש בסוכה. למה? מאיפה למדנו? המדרש אומר בבראשית רבה, וזה מובא גם בפסיקתא, בכמה מקומות ראיתי היום, על הפסוק, ויהי בשלם סוכו ומעונתו בציון. שלם זה ירושלים. שמה הראשון היה שלם. שנאמר, ומלכי צדק מלך שלם, הוציא לכם היין. אחר כך, בא אברהם אבינו, בעקדה, אשר יאמר היום, בהר אדוני, יראה. יראה, ירו. הוא ראה את הקדוש ברוך הוא שם, אז הוא אמר ירו. אמר הקדוש ברוך הוא, איך עשה? אקרא לה, ירו, אבל מה היה שמה קדום שלם? עוד לפני שנברא העולם, היה שמה שלם. אקרא לה שלם, אבל אברהם קרא לה ירו, אלא אמר, אקרא לה ירו שלם. לעתיד לבוא, יהיה יוד, וכבוד יהיה בתוכה, יוד יהיה בפנים, אז ירושלים. לכן היום הם קוראים הגויים, קוראים ג'רוזלם, לא אומרים ג'רוזליים. תגיד להם ירושלים, לא יודעים. ואפילו הערבים, ממח וידח, אומרים אורשלים, אל-קודס, אורשלים, לא קוראים לה מלא. ואכן בתנ"ך תראה בדרך כלל, חוץ מ5 מקומות, ירושלים מופיע חסר יוד. אז זה לעתיד לבוא, כך כותב רבנו בהי, יוד של שמו של הקדוש ברוך הוא, ייכנס שם בפנים, ונראו עינינו, וישמח ליבנו. אז זה הכל. היה לו סוכה בירושלים של מעלה, והיה מתפלל בתוכה. שואל המדרש, מה היה מתפלל? מה שייך שהוא התפלל? הרי אנחנו מתפללים אליו. למי הוא מתפלל? אלא הוא מבקש רחמים על עצמו. מבקש שאנחנו נהיה טובים. יהי רצון, תראו מה היה אומר, שאראה בבניין ביתי. תראו מה היה מבקש הקדוש ברוך הוא בסוכה. זו התפילה הראשונה שהתפלל בירושלים. שאראה בבניין ביתי. ולכן שמח ביום ששלמה המלך בנה את בית המקדש. אז מכאן רואים מעלת הסוכה כמה היא גדולה. ויש בה כמה מעלות. אמנם אנחנו עושים את זה לשם שמיים, אבל יש הרבה בונוסים אתה מקבל. אריכות ימים, אתה זוכה לאריכות ימים, בפרט אחרי יום הדין. אז רואים מה אתה עושה, הנה אני הולך לסוכות. וכתוב הפסוק, ותהיה סוכה, תהיה לצל יומם. אומר הזוהר הקדוש, מה זה צל יומם? אומר הדאוד הכתיב ועושה היקש, גזרה שווה, לא היקש, גזרה שווה. אחר כתיב בצל יומם, ואתם כתיב יושב בסתר עליון, בצל שדי יתלונן. אז מי שיושב בסוכה, הוא יושב בצל של הקדוש ברוך הוא. אומר, תחת השגחתו הוא נמצא, בצל שדי יתלונן. ועוד הוא ממשיך ואומר, מביא עוד פסוק, הדאוד הכתיב, בצילו חימדתי וישבתי. מי אמר את זה? שלמה המלך ביום שחנך בית המקדש. הנה בצילו של הקדוש ברוך הוא. הוא מביא עוד פסוק, הזוהר לא שותק, מביא 3 פסוקים. ישעיה, אשר אמרנו בצילו נחיה. זה זוהר פרשת פנחס, דף רש נון ה, רינה. כל רינה וישועה. והעולב צדיקים. אז תראו איזה מילים. אז מכאן ממשיך הזוהר ואומר, אשר אמרנו בצילו נחיה, זוכה האדם שאם חלילה נגזר עליו אותה שנה למות, נותנים לו עוד חיים.
זכות שהוא יושב בסוכה. איזה זכות, איזה זכות. מסכן משלא יושב בסוכה. שאני לא רוצה להגיד מה אומר בפרשת אמור, נורא והיום. אומר פרשת אמור, בסוכות ישבו שבעת ימים, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. מה קרה פה שהוא אומר כל האזרח? מה, יש תעודות, תעודות זהות או תעודות מיוחדות של אנשים חשובים? אתה יודע, אנשים חשובים מאוד, יש להם תעודה מיוחדת שתולים אותה עם סרט, ויודע, השבק יודע שאתה מהזה, מכניס אותך. מה זה כל האזרח בישראל? מאיפה מקבלים את הכרטיס הזה? אלא אומר הזוהר, מי שהוא מגזע קדישה דישראל, הוא מגזע קדוש והוא נשמתו טהורה יושב בסוכה. אבל מי שאינו מגזע קדישה, הוא מערב רב, הוא לא עושה סוכה, הוא לא יושב אפילו בסוכה. לכן אומר צריך להיזהר, אמר כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. כמה צריך להשתדל עבור זה. אחר כך אומר גם, היא מגנה מהאויבים. מגנה מהאויבים וגם ביום צרה היא מצילה. לא רק מגנה מהאויבים, אלא אפילו לא בסוכות, בשאר הימים, עם חס ושלום. לא יבוא ולא יהיה. טילים, רקטות, אני יודע מה, פגזים וכולי וכולי, מה שהם המגועים, מה שהם עושים לנו. אומר, אתה תנצל ותנצל. והביא ילקוט שמעוני, מפורש בפסוק, יצפנני בסוכו ביום רעה, יסתירני בסתר אהולו, בצור ירו ממני. אומר, אם אתה יושב בסוכה, הקדוש ברוך הוא שומר עליך כל השנה. ויש מעשה ידוע, רבי יהושע אשר רבני עליו השלום, חי 104 שנים. אני זכיתי לשמש אותו כמה שנים טובות בישיבה פורת יוסף. עליו השלום, כל בניו היו תלמידי חכמים, בני בניו שיהיו, וכל זרעו אחריו. נכדה שלו התחתנה עם חכם בן ציון אבא שאול. אז תארו לכם מה זכה. ואחותה גם נכדה עם הרב שבתאי אתון עליו השלום. זה שהיא סט ראשית חוכמה, גאוני עולם. קיצור הדברים, שם היה בנו רבי יוסף שרבני, זה הבן השני. הגדול, חכם שאול, היה גדול מאוד בתורה וגם מקובל גדול. השני, רבי יוסף שרבני. יוסף שרבני היה שקדן עצום. אני זכיתי להיות קרוב לפטירתו. היה י' ג' לחודש ניסן, אני הייתי הולך ברחוב, יצאתי מהשוק, מחנה יהודה, לקנות מה שנשאר, לקט שכחה פאה, מה שנשאר בבית, לא, אין צריך לחג, הבאתי. פתאום אני פוגש את הרב בן ציון אתון, הוא היום ראש הישיבה שם. אמר לי, בן ציון, מה אני עושה? הסבא שלי מרגיש מאוד לא טוב, הוא בשערי צדק. אמרתי, אני הולך אליו. מיד רצתי, הלכתי, זה סמוך למחנה יהודה. היום זה נעשה כמו מוזיאון, זה של רשעות השידור, רשות השידור, אני יודע. קיצור, הלכתי לשם, היה ביטן ליד הזה, הוא היה שם בתוך הביטן הזה. ואז הוא ראה אותי, זיהה אותי, דיברנו. והיו העינם מבריקות, נראה שהולך, נראה גוסס. ואמר, בבקשה תכינו, אמר כל מה שצריך להכין בשביל הקבורה. הכל, הכל אשר לכל. אמר, היום הוא הולך למות, הוא הולך להיפטר. ואני אומר לכם מה ששמעתי ממנו פה אל פה. חיצור התחיל לדבר ולספר, ואמרתי, זהרו, אל תספידו, ואל תגידו, למד תורה, אני מפחד מהדין שמה. יבואו, ישאלו אותי, ויגידו לי, תראה מה אומרים עליך, וזה נכון? תגידו, אתם יכולים לומר, השתדל ללמוד תורה. ופתאום הוא שואל אותי, איפה חכם בן ציון אבא שאול? אמרתי לו, לא ידעתי. אז אמרתי לו, כנראה יבוא. ובאמת, לא עבר כמה דקות, הגיע חכם בן ציון. ואז הוא צועק עליו, איפה אני מחבקה לך, אני רוצה אותך, מתחיל לדבר איתו, ועוד פעם חזר על כל מה שאמר לי, חזר לו. ובא ביתו, אמר לה שתצא בחוץ. אשתו של חכם בן ציון הייתה בחיים, הרבנית, כי היא לא רצה שתבכה, והייתה בוכה, מסכנה וזה. והיה שם חכם ראובן, עליו השלום, נפטר מהעולם. חכם ראובן, בנו של חכם יוסף.
אמר לי, תראה, אבא שלי מדבר, מדבר לא לעניין, מה הוא מדבר, מה זה, מה אני עושה. אני רץ כעת להר הזיתים, אל תגיד לאף אחד, אל תגיד לחכם עציון, אל תגיד לאף אחד, כי אני הולך להתפלל על הקבר של סבא חכם יהושע על אבא שלי. ונעלם לי. פתאום חכם עציון שואל אותי, תגיד, תגיד, איפה הלך ראובן? הוא אומר, לא יודע. אומר, הוא הלך לבית, לקבר של סבא, לך תקרא לו מהר, תגיד לו, סבא לא שם, סבא פה עכשיו. זה המילים שחכם עציון אמר לי אישית. ואני רצתי אחריו לחפש אותו, היה מחפש מונית, לא יודע מה, קראתי לו, חזר בחזרה, אמר, הוא פה, עוד מעט יציאת נשמה. וככה היה, וכן היה. נפטר, בלילה הוציאו אותו, הספידו אותו הספד גדול, אפילו שבניסן לא מספידים, אבל חכם בפניו, מספידים אותו. היה חברותה עם רב יוסף כהן, כמעלה מ-10 שנים, פה במכון הרב פישל, ברחוב הזה. מכון הרב פישל, שם היה הרב של המקום, הלו! היה שם הרב של המקום, הרב יוסף כהן, רב בית דין של ירושלים, אבא של רב דוד כהן, מכיר אותו? ראש שיבת חברון, אביו. אז היה, יושבים יחד, יוסף, יוסף, יחד לומדים על הסדר, 4 שעות כל יום אחר הצהריים, בית יוסף, על הסדר, בית יוסף, בית יוסף, אחד אחרי השני. פלא פלאים. אז, בקיצור הדברים, ועשו לו הספד גדול, לקחו אותו אחר כך להר הזיתים, הלכנו ללוות אותו עד שם, ואז הוא, מה היה המעשה איתו? היה שקדן גדול. אמרו עליו בלוויה, משמת רב יוסף, באתנו השקדנים. הוא היה שקדן גדול. והסיפרו עליו מעשה נורא והיום. מה היה המעשה? זה גם שמעתי מאביו. היה בזמן תשח, היו פגזים. איך שקמה המדינה? לא היה שקט. תשנ"ט, שנה שלמה כמעט. 9 חודשים, איזה סבל היה פה. כך מספרים אבותינו. אני בקושי נולדתי אז. קיצור הדברים, והיו כולם מתחבאים מפני הפגזים, כמה נהרגו אזרחים פה בלי סוף, תושבים. והכל בגלל הבריטים הארורים, נתנו נשק לערבים, 7 מדינות ערב פלשו לארץ והתחילו להקות. והיה נופלים. עכשיו היו בעיר העתיקה, שמה, לפני שנפלה, היו יושבים בישיבת תורת יוסף. שם למטה היה מרתף, אז היה מוגן. אבל הבעיה הגדולה שעמדות של ההגנה היה על הגג של פורת יוסף, משם היו יורים על אנשי ההגנה, על כל השיירות שמגיעות תגבורות מירדן, מעיראק, מלוב, מאיפה לא, מג'נם, והיו יורים עליהם ומחליפים יריות. אחרי זה, לאות נקמה, החריבו את הישיבה עד היסוד, ושרפו את הספרייה, את המלאה ספרים בגנזי יד, כתבי יד עתיקי עתיקים, ביניהם של הגאון רבי יוסף חיים, רבי חיים פלאצ'י, של עוד ועוד ועוד גאוני עולם, הכל עלה בלהבות. בקיצור הדברים, אז חכם יוסף שרבני היה יושב עם חברותה שלו, והיו לומדים. עכשיו, כל רגע נופלים פגזים, והבניין רועד, והבניין ענק, בנו אותו מסיבי מאוד, כל קיר קיר, לא כמו היום, כמו קיר עשוי מדיקט, היה כל קיר עווה כמה, זה מלא אפר. תראה עד היום, בתים הישנים שמחריבים אותם, מוצאים משם המסעיות של אפר לא גומרים. אז היה כל קיר, ואז עוד יותר, הביאו אדריכלים מיוחדים. צהוב חכם יוסף שרבני לא יכול לסבול, הוא רעש, מפריע לו, קרא לחבר שלו, אמר בוא אני הולך לבית מדרש. צעקו עליו, איפה אתה הולך? אתה אמר, אני לא מפחד, אנחנו לומדים מסכת סוכה. מי שלומד מסכת סוכה, כי יצפנני בסוכו ביום רעה, יסתירני בסתר העולו, לא יקרה לי כלום. ואנחנו ישב שם למעלה וגמרנו, אמר ניסיתי, ואני לא הולך לי ללמוד פה. מלא ילדים, כל רגע צועקים, נשים צומחות, בוכות, וכל רגע זה ילדות, אי אפשר ללמוד. אז הוא ישב שם באמצע הפגזים רעש, וזכה. ונהיה גדול בתורה, תראה מה זכה, ואיזה חתנים היה לו, ואיזה בנים, 4 בנים. בדל החיים חכם משה, זה הבן שלו, כולם, הכרתי את כולם, למדנו יחד בישיבה, איזה ענקים בתורה. וזכה, זכה, אחרי יש לו נכדים,
ועוד דינים, ועוד הביא אחריהם בן פורת יוסף. אז תראו מה זה עושה הסוכה, איך שומרת את האדם. אחר כך יש בתיקון, תיקוני הזוהר, תיקון עין, זה התיקון 70. אומר הזוהר בתיקון 70, אומר רבי שמעון בר יוחאי, קודשה בריחו הגין עלה מכל מלאכי חבלה, כדנפק מאי אלמה. תשמע מה הוא אומר, שאדם יוצא מהעולם, מיד באים מלאכי חבלה לקראתו, מכל העוונות שעשה, ואז מתנפלים עליו, רוצים לקרוא אותו ברבינה. מיד זה ישב בסוכה, הקדוש ברוך הוא אומר, כיוון שהוא ישב בסוכה, השומר עליו ומגן עליו, כי מלאכה וצווה לך, לשמורך בכל דרכיך. ויותר מזה, ראיתי בשו"ת כתב סופר, היום מצאתי בכתב סופר, הוא כותב, והביא את זה בסימן, כתב סופר, סימן קוף קף, 120, זכור. אומר שם שהקדוש ברוך הוא שם ידו עליו, כמו אצל משה רבנו, איך וסקותי חפי עליך עד עוברי, כמו שהודעת לארנב מקדם, לא אמרנו אתמול, ביום הכיפורים. הקדוש ברוך הוא שם ידו עליו ומלווה אותו עד מקומו. הוא אומר לו, שלום בואיך וכו'. אז תאר לך מה עושה הסוכה, כמה צריך האדם לתת נפשו ורוחו עליה. כמה, ועוד מכפר על גילוי עריות, שידוע על גילוי עריות יש עוון גלות, כך גמרא אומרת, שבגלל עוון, מי שחס ושלום חטא בזה, יש לו גלויות, או מחליף דירות, מפטרים אותו מקומות עבודה, כמו קין, נעבנת בארץ. וידוע שאדם הראשון חטא, אז גרם שלוש עבירות חמורות, כך אומרת הגמרא, גרם עבודה זרה, גרם שפיכות דמים, גרם גילוי עריות. בא אברהם אבינו אמר, אני מקבל עליי לכפר על עבודה זרה. לכן היה משבר כל הצלמים. והשליחו אותו לכבשן האש, כיפר על עוון עבודה זרה. אחריו בא יצחק אבינו, פשט צווארו להישחט על גבי המזבח, כדי לכפר עוון שפיכות דמים. אחריו בא יעקב אבינו, אמר, הוא חטא, אדם הראשון גרם חטא של גילוי עריות, עכשיו הוא מוכן לצאת לגלות. תן לך 22 שנה, לא היה בבית, לא נחתי ולא שקעתי ולא שלבתי, ויבוא רוגז. תראה מה היה יעקב אבינו. לכן זכה לארבע אנשים, והביא מהם ארבע אמהות, הביא מהם 12 שבטים, שבטי העדות לישראל. אז אומר, זה גלות. עכשיו לצאת מהבית, וגם במשך הסוכות, יש איזו אי נעימות מסוימת, כי פתאום אתה שוכח את החמוצים, אחר כך הוא שכח את הזיתים, והוא רוצה את הגלידה שלו, והוא רוצה, בכל רגע צריך לצאת מהסוכה לבית, וגם אם הסוכה צמודה לבית, בכל זאת זה עבודה. יש כאלה צריכים לעלות עד הגג, יש כאלה צריכים לרדת, קומה 30 עד למטה. וכן זה הדרך, אז זה גלות. חפר עוון גלות, וזה מחפר, מי יודע מה עשה בגלגולים שעברו? מי יודע מה עשו אחרים? אני מחפר עוונות של אחרים. אז הוא נושא, ואתם תישאו עוון אבותיכם. אז זה מחפר עוון גלות. אומר, ומאיפה למדנו? פסיקתא דרב כהנא אומר את זה, לא אני. פסיקתא דרב כהנא מביא בשם הירושלמי. אומר, אחרי ראש השנה, שתקענו בשופר, ואחרי יום הכיפורים, שהתעננו וצמנו וסבלנו 5 עינויים. באנו עכשיו, אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו תצאו לסוכה, מקבל אתכם בתשובה, תעשו גלות ואני מכפר לכם 7 ימים. תאר לך איזה דבר נפלא, איזה זה. ועוד זוכה, גרים איתו 7 ושפיזין אליים קדישין, כמו שאמרנו, וכך מביא הזוהר. מה זה הזוהר? מדקדק פרשת אמור. מה זה בסוכות תשבו 7 ימים? היה צריך לומר, לפי הדקדוק, בסוכות תשבו ב7 ימים. מה זה 7 ימים? אלא הקדוש ברוך הוא מצווה על 7 ימים, מאלה 7 ימים. זה לא יום ראשון, שני, שלישי, רביעי. זה אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, נוסף ודוד. אומר לאברהם, יצחק, יעקב, קומו מגן עדן, לכו לסוכות של ישראל. תשבו בסוכות שלהם. וכל אחד מקבל איזה ניצוץ.
לכן צריך אורות בסוכה. לא חייב נר, ולא כדאי נר. תדעו כמה פעמים קרה, לא עליכם, דלקות, השם ישמור, פעם בליל הושענא רבה, אחד עשה טעות. הדליק נרות בליל הושענא רבה בסוכה, וחשב מצווה. שני הילדים שלו שם היו, לא עליכם. לא עליכם, לא עליכם, לא עליכם. אז כמה צריך להיזהר? לא להיכנס לזה, העיקר שיש אור בסוכה. ואפילו האור בחוץ ומאיר לסוכה מועיל. לא להיכנס לסכנות, חס ושלום. אומר, אז יושבים השבעה ושפיזין ויושבים שם, ולכבודם אנחנו, אמר להם בסוכות, תשבו, אתם תשבו, השבעה ימים עצמכם תשבו שם. ועוד אומר, חכה, עוד מעט מגיע גוג ומגוג, הנה האיראנים מתחילים, טראמפ נסוג, הוא קיבל שלשול עליכם. אז פחד, הוא מפחד, פחד ממלחמה, כי הוא צריך להכין את עצמו לקרב הגדול על נשיאות ארצות הברית. אז מוכר את כולם, עוזב את המזרח התיכון והולך. והנה האיראנים מכינים, מכינים. אז הנה יבוא גוג ומגוג עוד מעט. אומר, אל תפחד, כך כותב אלקוט שמעוני, תפתח על הפסוק בפרשת אמור. בסוכות תשבו שבעת ימים, כותב אלקוט שמעוני, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, אומר, כל מי שישב בה, הקדוש ברוך הוא מסתיר אותו בתוך סוכה, ומגן עליו מגוג ומגוג. אז לא צריך לפחד. מי שיושב בסוכה לא פוחד. וכן, אחרי זה מביא עוד פסוק. ולא רק, אלא שזוכה, שנאמר עליו, ועמק סוכות המדד. מה זה עמק סוכות? מה יש שם? תשמע מה הוא אומר. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא מבין לנו, בגוג ומגוג, באמצע המלחמה, מבין לנו לבית, שבעה מיני פירות מגן עדן, לא פירות כאלה עם הורמונים, לא פירות מרוססים. אתה שומע? אומר, שבעה מיני פירות, אני רשמתי אותם. פן, תאנה ורימון, זה שלוש. אחר כך הוא כותב, אפרסק, שקד, אגוז ותמר. זה לא שקד כזה כמו שלנו. שיש היום אפן, שקדים מגן עדן, הנה היום יביא. אז הנה גפן, תאנה, רימון, אפרסק, שקד, אגוז ותמר. אומרת כל השבעה האלה מביא, והם כנגד שבעה האושפיזין. שבעה ימים, אומר אתה שאתה בסוכה, כל השבעה ימים, נותן לך, אתה תהיה כעת כאן. וזה בחיים פה, בגוג ומגוג. תפתח ילקוט שמעוני פרשת אמור. מה אתה אומר? מה נכנס לאפרסק? איזה זכות יש לו? אני יודע, זה לא אפרסק הזה, מי יודע אם זה אפרסק? זה לא זה, מי יודע כמה אתה יודע, פירות של גן עדן, מה כתוב בראשית רבה, בראשית רבתי, לא בראשית רבה, בראשית רבתי, שמה אומר שכל פרי ופרי, חצי, 500,000 מיני טעמים יש בו. והבשמים, הבשמים, כל בד אחד של הדס, מקבל כל אחד 8 בדים של הדסים, לכן התימנים שמים הרבה הדסים סביב לעולם, אז לוקח, כל אחד יש בו גם כן 500,000 מיני ריחות. זאת אומרת, זה לפי התור, אתה מריח כל פעם ריח אחר. לכן עושים נצנצים בסוכה, שתזכור את החילופי משמרות של הריחות. אז תראה, כל מי שיושב בסוכה, שמעת חמוד, בוא, יברכך, אדוני וישמרך. אז אומר, עכשיו מה קורה הלאה? אומר, פסיקתא דרב כהנא, חושב שגמרנו, יתרו, לא גמרנו. יש לוויתן עכשיו. בא לוויתן, אומר, אתה יודע מה יש בלוויתן? כל הטעמים של כל מיני מאכלים, המעדנים הכי יפים בעולם יש בלוויתן. אבל זה לא ככה הולך, לפני זה יש מופע. איזה מופע עושה הקדוש ברוך הוא. מה, אפילו ראש עיריית אמסטרדם, ראש עיריית, לא יודע, ג'הנם, לא ניו יורק ולא לוס אנג'לס, לא יודעים לעשות מופעים כאלה.
עושה אחרי שהוא מופע, וכל הצדיקים, כך גמרא אומרת, כל מי שלא הלך לכניגין, וכרכסאות ותיאטראות, זה אותם השמות, היו עוד בזמן הגמרא. ואז, וויתר על זה, ובא ללמוד תורה, אז זוכה לעמוד, לראות, לשבת שם עם כל הצדיקים. אתה לך, אברהם אבינו יושב, מסתכל ביציע, והנה משה רבנו, והנה רבן יוחנן בן זכאי, וואי, הנה הגאון מווילנה, וואי, אתה רואה את כולם, את כולם, ואנחנו יושבים, ואיזה מופע לוויתן עם שור הבר, מכים אחד את השני, בסוף הלוויתן עם הסנפיר שלו, שוחט את שור הבר, אבל שור הבר לא מפטר, איך שהוא נשחט, הוא מכה את הלוויתן, הורג אותו. אז זה הרג את זה וזה הרג את זה, שיהיה בהצלחה לשניהם. ואז, אחר כך הקדוש ברוך הוא מביא לנו את האור שלו, אומר יש בו, תראה באיוב פרק מם, איזה פרק זה, תקרא אותו. הוא מתאר מה הלוויתן עושה, שותה 1,000 נהרות ביום. הרי כל הנהרות, לאן זורמים? לים. מי נמצא בקרקעית הים, איפה שלא מגיעים הצוללנים? הלוויתן. ואז הוא בולע, זה לא הדג הזה, העקף שמביאים לך, אומר לך, זה לוויתן. כמו, יש איזה פרי, קוראים לו הפרסמון. הפרסמון זה הפרחמון, זה הורס את הקיבה, את המעיים, סותם אותם. כמה אנשים אכלו מזה, הגיעו לבית חולים, לא עליכם. זה, אז אומר, זה הלוויתן הזה, האור שלו, כל מיני ציורים הכי יפים בעולם, יש באור שלו. רק לראות את זה, זה יפה. ועושה לנו סוכה אחת, וכל הצדיקים בפנים. אחרי אומרים, רחמנו יזכנו לשב בסוכת אורו של לוויתן. ואז כל מי שישב, ויש מקום לכולם, שנאמר, אתם מלא בסוכות אורו. איוב שם בפרק מם. תפתח את הפרק, איזה מילים יש שם. והאומר, ותדע רק מה זה לוויתן, שהסנפירים שלו, של סנפירים, אתה ראית סנפירים של דג? יופי, טוב, אמא שלך מביאה דגים יפים הביתה. אז זה סנפירים. הסנפיר שלו מאיר שהשמש חושך לידו. והוא מביא פסוק, שם באיוב אומר. אומר, תחתיו חדודי חרס. מי זה חרס? שמש, יש לה אחת השמות שלה, חרס. תראה, כי יהושע בן נון נקבר בתמנת חרס. עד היום קוראים לזה כפר חרס. כפר חרס, ליד שכם, שם קבור יהושע בן נון. אז זה תחתיו חדודי חרס. וכותב הרב חידה, אני רוצה לפני שנסיים להגיד לכם מה אומר הרב חידה, שהוא ספר שמחת הרגל, כתב אותו על כל החגים. יש כמה חלקים, יש על פסח, על הגדה של פסח, אחר כך על פסח, שבועות, אחרי זה יש לו גם על סוכות. בסוכות הוא אומר, שים לב שיש 3 פסוקים. אחד, כנר מצווה ותורה אור. כי, מתחיל בכי. פסוק שני, ויאמרו לו, כי ברחוב נלין. מי אלה היו? המלאכים שבאו לביתו של לוט, בסדום. לא רצו לישון, אמרו לו, כי ברחוב נלין. פסוק שלישי, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל. הוא אומר, תדע, זה רמז. הוא אומר, אחד, אנחנו כאן בעולם הזה, תדע, אנחנו בסוכה. זה הכל ערי. ויעקב נשא סוכותה. הוא מקנה, הוא עשה סוכות. והיא ולא בית. שואל את הגמרא, מה, לא מובן. יעקב אבינו, למקנה שלו, הוא שם אותו במקום מוגן. והוא עושה, זה אומר לו, המקנה, זה פה העולם הזה, זה הכל ערי. זה נקרא סוכה. מקנה הוא עשה סוכות. ערי, משאיר את זה והולך. אז זה אמר, כי בסוכות הושבתי, זה רמז לאדם מוסר, אל תבנה בתים ותוציא הרבה כסף, 7 קומות ומעלית, אני יודע מה, פלוס מעלית שבת וכל מיני, אני יודע, משגעים לך את השכל, והאישה באה מבלבלת את המוח, תעשה ככה וככה, וכל מיני ציוד יש בבית, זה הכל, הבל וריק, משאירים והולכים. אז זה אחר כך. אחר כך אומר בר מינן, חוץ מכם, חוץ מכם, חוץ מכם, כי ברחוב נלין, רחוב, אומר זה רחבה של עיר, רחבה של בית אנמין,
ששם מספידים, שם רחבת הספדנים, כי ברחוב נלין, כולם שם ישנים שם, הקיצו ורננו, שוכני עפר. אבל לעתיד, נר, כי נר מצווה ותורה אור, בזכות המצוות שאנחנו מקיימים פה, מצוות תורה, שם חיים. איך זוכים לברכה מהאושפיזין? איך זוכים? שמחים. שרים בסוכה, שיר אחד, אתה שמח, אז מספיק הם זה, לא תקנו לנו שיר, יא את סוכת דוד תקים, בזכות שבעה, יש עוד מנגינה. טטטטטטטטטם, כן, לא, אתה כבר יודע, וסוכה ולולב, לעם סגולה, אחר כך עוד דבר אחד, הסוכה משרה שלום, נקראת סוכת שלום. ככה גמרא במסכת סוכה, הלו, אתה מסתיר לי, במסכת סוכה דף זך, הגמרא אומרת, תזכור, כף זן, כל ישראל יוצאים בסוכה אחת, וכתוב בסוכות, בסקת, בסוכה, בסוכה כאילו, סוכה, מה? אומר כל ישראל יוצאים בסוכה אחת, אומרת הגמרא, כתוב כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, שבסוכות אנחנו נעשים אגודה אחת, באהבה. עד עכשיו היה ימים נוראים, ימים של דין, גבורות. לא עליכם, כל מה שנגזר על הגויים, מי יודע מה בעשרה ימים האלה נכתב עליהם, וואו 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 אלך. כן, יוויל עליהם. אבל עכשיו המתנות, הדברים הטובים, תדע, זה ימינו תחבקני, זה עכשיו בסוכה. ומה זה וימינו תחבקני? אל תשכח מאמר הזוהר, שהוא מחבק אותנו בתוך הסוכה. אז אומר הזוהר, עכשיו הגמרא אומרת שבסוכה שתי דפנות כהלכתן ושלישית אפילו טפח. אומר, קח את זה, את הזרוע, הנה, זה פרק אחד של הזרוע, זה דופן אחת, פרק שני זה דופן שני, והשלישית טפח. זה הקדוש ברוך הוא, היד שלו. הוא שומר עלינו בזרוע שלו. תאר לך איזה דבר מבהיל. ואומר הרב בחיים פלאצ'י במועד לכל חי, שהיא משכינה שלום בישראל. השם יזכה אותנו לשבת בסוכות כל השבעה ימים, ויגזור עליכם גזרות טובות, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. תודה לרבי צבי כהן, מלא מקום ראש העיר. יעלה ויפרח ויצליח. רבותיי, צדקה לשבעה אושפיזין, כי כתוב שם גם דבר חמור מאוד, שצריך לתת מנות לכל יום של אותו אושפיז. אז אנחנו לא יכולים כל יום לארח בבית, אין לנו עניים כל יום, אז יש לך, מי שבא, אז תן כסף. לכן יתרו וידידיה שניהם, יתרו בעמדה הזאת, ידידיה בעמדה שם, אוספים צדקה לכבוד השבעה אושפיזין אלאין קדיש. זכותם תהא מגן וצינה עלינו ועליכם ועל כל ישראל. חזקו ואימצו והשם עמכם. איש כמתנת ידו, אין איזה שיעור מסוים, אבל אם אפשר שיעור של ארוחה, כל אחד ייתן. הרב הגיע. התגדל והתקדש שמה רבה. אמן. דלמה, דברה כראותה, וימליך מלכותה ויצרם בוקנה ויקרב משהה. אמן. היכון וביום יכון, הידע כל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. אמן. יש אמר רבה מברך, לעולם עולמי עלמיה יתברך. ותבחו פעם ותומם, ותפסור ותהדר, ותלמור ותהדר, שמה הקדושה ולכסה. אמן. עולם כל תלתה שרדת, תהדר והמחה, תהדר ירם שערמה ונבונה. אמן. ישראל הרבנה תמיד עוד כתובית, עוד יום ועצמו לא תחשתה. ואחר אדם כל הכל ואתר, ירם כל עולם חינר חסר מענה. ולמה לשמיע רע ואיבו אמן. אמן. ולמה לשמיע הניסוון שלו מחמה.
אמן. אמן. ואוהב לשבור את כל הקהל הקדוש הזה, את גלם, את ידידנו, הרב צבי כהן, ממלא מקום ראש העיר, שקודשה בריחו, ינחה אותו בדרך טובה ונכונה, לקבל את ההחלטות הכי טובות, וייתן אותו לכן לחסד בעיני כל גואב, לבנות הרבה תלמודי תורה, ובתי ספר לבנות, ו... לחיי הרב. חיי כל הרבנים. חיי כל ישראל, ויזכה להחזיר תורה לאווירה, ולכבדי שם שמיים. רבותיי, תראו שהוא עושה מלחמות עצומות בפנים, והרבה לא יודעים, והכל בסדר. אבי ועליו השלום, משה, זה לא נכון? יוסף, יוסף. אבי עליו יוסף כהן, עליו השלום, סגן מושעי של טבריה, הפך את טבריה, ועשה אותה מקום של קודש. לצערנו הלך לעולמות, אבל הנה בנו כעת ממשיך פה בירושלים מהחודש. יעלה וישרה. שלום, שלום לכם, שלום הרב. שכול ישרים רבות. ובאות, התרת נדרים, שמעון שמח. אנחנו מברכים רבותיי, בערב כיפור, אז לא הספקתי להכריז. אנחנו מברכים, ביום כיפור תדעו, עשיתי מי שברך מיוחד לשמעון מג'אן, שהוא כאן למעלה מ-30 שנה. בנו, אתם לא הכרתם את אביו, תראו, תמיד התפוח ממש כמו העץ. אבא שלו, יוחנן מג'אן, צדיק יסוד עולם. הוא ייסד בירושלים את האמירה פרקי אבות בכל שבע השבתות. היה אוסף אנשים מחללי שבת, מחזיר אותם בתשובה. ונוטע בהם אהבה ויראה, מביא אותם לשמוע דרשות כל שבת בבית כנסת אחרת. ואהבה השלום היה חזן לשם שמיים, ממש כולו לשם שמיים, קדוש וטהור. והנה בנו, שמעון מג'אן, הכל בסתר, תראו כמה מאות אלפי שיעורי תורה, אני לא יכול לספור אותם, למעלה מ-30 שנה. של כל הרבנים, נפיץ בכל העולם כולו. היום אין מקום בכדור הארץ, תדעו, שבדקו את זה, אפילו בירדן יש למעלה מ-100 מאזינים, אני לא יודע מי אלה, אני מצטער שאלה יהודים, שלנו, אנשים שלנו, תוכלים, שומעים את השיעורי תורה. ובעוד מדינות אני מקבל דיווחים לפעמים מדהימים, וזה בזכות שמעון, השם מברך אותך, ובנות זכה לבנים צדיקים, ובני בנים, ובכן התורה במצוות, השם יאריך ימיך לטוב, ובנותיך בנעימים, ויחד לרקוד עם משיח צדקנו. אמן. כבוד. כולם בטלים ומותרים, והרס המשבר, דבר שאינו ממש. שם שהסכימו יתנו לכם מידים של מטה, ואז הסכימו יתנו לכם מידים של מעלה. כל הכלאות חלמות רעים, חלמות רעים לעין הרע, כל מיני חולאים ומגפות, ומלחמות, התהפכו עליכם ועלינו לטובה ולברכה. ושלחו על ראש הרדואן, והניה, וקוראים רוחני, והנור, ועזה, ואנשי עזה, והוא יפח שמו, ולזכר זכרו, ראש המתחלה, ורוצה להזכיר את שמו, תאמה מתומה. יתבדו עליהם, יתבדו בלי הקומו, יתבדו בלי הקומו, יתבדו בלי הקומו. אמן. אם היה כל התואר אליך, אני פעלת הכלל אליך, אני פעלת הכלל אליך. אתם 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 אתם
שם ילדים. למען מפריך, למען צורים וגמרים, תזכו לשמים לבות, נאכות לזרות, שבת, שלום וברכה. בוא נאמר יש אם ירצה השם בכל המועד, שיעורים בעזרת השם כרגיל. תודה רבה. האם כולכם היום? אמן, אמן. עשו מעבר לרד. מעבר לרד. רגע. מוצאי אחד ראשון, יש משהו? זה יצא שני בעל? כן, שני בעל. לא היום שני בעל. ברכה והשלחה, אבל זאת אומרת. השלב בתי אסתר, שלח כבר שנה היא רצון. חיי לאמור, אמן.